שלום לכם, עוד שבוע עשיר באירועים עבר על הכנסת בכל הזירות, במליאה, בוועדות השונות ובסיעות. מה העסיק את חברי הכנסת, מה הנושאים בהם טיפלו, ואיזה הצעות חוק וחוקים עלו כאן במשכן. עובדים בכנסת, אנחנו מתחילים. לא מקרי, התכנסה היום הוועדה לביקורת המדינה כדי לדון בחוק שעד לפני כמה שבועות היה בעיקר מנת חלקם של מדורי הכלכלה. אך מאז נחשפו המלצות המשטרה להעמיד את נתניהו לדין בחשד לשוחד, שוב צף ועלה חוק מילצ'ן. כאן מדובר על תיקון לפקודת מס הכנסה שיש בו אך ורק נזק פעיל למדינת ישראל. ואין לו שום יתרון, ואפילו מטרת החוק כמו עידוד עלייה, הוא משיג את ההפך ממנה והוא עידוד ירידה. ואנחנו מאפשרים פרצת מס שמתאימה למדינות עולם שלישי. מאפשרים להכניס הון שחור, יש כאן ההפך ממלחמה בהון שחור. כל צד שלילי שאפשר למצוא בתיקון הזה לפקודת מס הכנסה זועק ככתובת אש. החוק שחוקק בשנת 2007 מאפשר לתושבים חוזרים או עולים חדשים להימנע מתשלום מס במשך 10 שנים על עסקיהם הנמצאים מעבר לים. במסגרת פרשת 1000 עלה החשד כי נתניהו פעל מול שר האוצר דאז יאיר לפיד כדי שיעלה את האפשרות להאריך את הפטור ל-20 שנה. אני הייתי מציע שכאשר קובעים חוק כזה, אז דבר ראשון, לא להעביר חוק כל עוד שהוא לא מלווה בנתונים אמפיריים, במחקרים רציניים שאומר אפליה כזאת, זאת אפליה, זה פגיעה חוקתית, זה פגיעה בחופש העיסוק, זה פגיעה בשוויון, זה פגיעה בחירות האדם, זה פגיעה בקניין של אלה שמשלמים את מלוא המס. מי שמתנגדים לקיומו של החוק כבר שנים הם רשות המיסים. היום הגיע לוועדה יושב ראש הרשות וסיפר על הניסיונות לבטל את החוק, אך ללא הצלחה. זה הפך את ישראל למעשה לסוג של אוף-שור, מקלט מס, מהטובים שיש בעולם. לישראל יש רשת אמנות מצוינת, יש לנו בערך 54 אמנות מס, שלמעשה שומרות על התושבות ולמחלקות את המס. ולכן כתוצאה מרשת אמנות המס הזאת, יכול להיות מצב שהבן אדם יהיה פטור גם בחול וגם בישראל. מי שממשיך לתמוך בחוק על אף העובדה כי הוא פוגע בתזרים המיסים של מדינת ישראל, ועל פי בדיקות לא באמת מסייע להעלאת משקיעים יהודים לישראל, ומשרד הכלכלה. מדוע אתם עכשיו לא פועלים לתיקון החוק אחרי שהתבררו כל נזקיו לרבות העובדה שהוא גורם לירידה ולא לעלייה? אוקיי, קודם כל, מאיפה העובדה הזאת? זה לא נכון, יש לי נתונים אחרים. זה ממש לא נכון. יש לי שנים גם שקדמו לתיקון הזה וגם אחרי, גם מספרי עולים וגם מספרי תושבים חוזרים. מה, תגיד לנו עכשיו מספרי עולים? זה לפני רגע אמרת שהייתה לשחיתות שבחוק? תומכי החוק ממשיכים לטעון כי הוא יסייע להביא משקיעים יהודים לישראל שישקיעו חלק מהונם במדינה, כפי שנדרש מסעיפי החוק. בפועל, השפעת החוק מעולם לא נבדקה באופן מלא בבחינת עלות תועלת. כעת, במחנה הציוני מקדמים חוק לביטול חוק מילצ'ן. החוק הזה בא לעולם בהחטא, וטוב שהוא ימוגר ויעבור מן העולם. אנשים שנהנים ממנו פטורים מדיווח על ההכנסות שלהם, נניח הייתם אומרים, פטורים ממס, אבל פטורים מדיווח, שזה ממד באמת שערוריה בקנה מידה העולמי. זה שם אותנו בקהילת המדינות הסופר לא מתוקנות. במהלך כל הדיון הפיל בחדר היה הקשר בין נתניהו למילצ'ן, כמו גם הקשר בין שר האוצר לשעבר יאיר לפיד למיליונר היהודי. יושבת ראש הוועדה, חברת הכנסת יחימוביץ', ביקשה כי הדיון יהיה ענייני ככל האפשר, ויעסוק בחוק עצמו ובחסרונותיו. אך גם היא העלתה תהיות לגבי האינטרסים שמנעו את ביטול החוק. אני, אמנם משרד הקליטה כנראה היה לו אינטרס לאורך השנים באופן עקבי להמשיך ולאפשר את השחיתות הזאת, אבל משרד הקליטה לא אלמן ישראל. יש ראש ממשלה, יש שר אוצר, יש קואליציה. יש שרים שנלחמים לכאורה לצדק ולטובת הציבור, וכולם היה להם נוח לתת לסעיף הזה לחמוק בשקט מתחת לרדאר, ובסוף לא להיות בטיוטה הסופית של חוק ההסדרים, כולל עכשיו. במצב הפוליטי הנוכחי ובאווירה הנפיצה מבחינה משפטית, נראה כי העברת חוק המבטל את חוק מילצ'ן הוא פשוט בלתי אפשרי. כל זה יכול להשתנות אם וכאשר היועץ המשפטי לממשלה יחליט להגיש כתב אישום נגד נתניהו בפרשת 1000, אז חוק מילצ'ן יהפוך מרק חוק לא טוב לחוק מושחת. הוועדה לרפורמות קיימה דיון בנושא רפורמת הבנקים מתוך הצעת חוק התוכנית הכלכלית לקבוע הוראות
שיאפשרו ללקוחות הבנקים להעביר את הפעילות הפיננסית המתנהלת בחשבונם, לרבות בכרטיס האשראי שהבנק הנפיק, מהבנק שבו מתנהלת הפעילות האמורה לבנק אחר, באופן נוח וללא סיכון. העברת פעילות הלקוח תתבצע ללא עלות ללקוח, באמצעות פניית הלקוח, לרבות באופן מקוון, לבנק שאליו הוא מבקש להעביר את פעילותו. יש מישהו שלא מוכן לוותר על האופציה להאריך את החוק הזה בתוקף החוק מ-10 שנים ל-20 שנה, ומסתבר שלא רק שאין הפקת לקחים ורצון לבטל את החוק, אלא להפך, מישהו מתכנן באופן פעיל להאריך את תחולת החוק, את העומק שלו, את ההיקף שלו, את אורך השנים שלו, בלי להטיל בו שום מגבלה של תקרה, שום דבר. הוועדה למעמד האישה קיימה דיון לציון יום העגונה שמצוין כל שנה בתענית אסתר, י"ג באדר. מטרת יום העגונה הוא להגביר את המודעות למצוקותיה של העגונה ולהגיע לפתרונות על פי ההלכה. מי שמתיר עגונה אחת כאילו בנה אחת מחורבות ירושלים. עד כדי כך דמעות העשוקות אין להן מנחם. לקבל את המציאות כך, אנחנו לא מוכנות. ואנחנו יודעות שזה לא יהודי, וזה לא מוסרי. ושום תירוץ לא יכול לסגור את עומק הבושה. ועדת המדע והטכנולוגיה קיימה דיון בנושא מכון וולקני. בוועדה הביעו המשתתפים את תמיהתם מהקיצוץ הדרמטי בתקציב המכון, על אף חשיבותו ותרומתו הרבה לפיתוחים בתעשיית החקלאות בארץ ובעולם. ובאה התנגדות גורפת לקיצוץ של 22% בתקציב 2019 של מנהל המחקר החקלאי, מכון וולקני, והן נשמעה קריאה לכנס ישיבה משותפת עם ועדת הכספים של הכנסת טרם העברת תקציב משרד החקלאות, על מנת למנוע את הקיצוץ האמור. אם היה צריך להצביע אי אמון על משרד החקלאות, יש רוב בבית הזה כדי לפרק את העץ כזה ולהחליף את השר ואת המשרד, משום שהם מתנהגים בצורה שאינה שקולה ולא נכונה. אז תבינו מה שהממשלה עושה במי שמעודד את הבנייה הלא חוקית. היא מקצצת במכון וולקני, היא פוגעת בסיכוי של החקלאות להתמודד עם האתגרים, אותה חקלאות המתקדמת בעולם, לבנות בתים שמראש לא היו צריכים להיות מוקמים, ועכשיו הקימו אותם עוד פעם למקום לא חוקי. הוועדה לזכויות הילד דנה בתופעת השיימינג ברשת החברתית. טכנולוגיית האינטרנט הביאה בשנים האחרונות למהפכה בחייהם של ילדים ובני נוער בהיבטים רבים ומגוונים, ולצד התועלת אנו עדים להופעתו של סוג חדש של אלימות שהופך שכיח בקרב ילדים ובני נוער, אלימות ובריונות ברשת. סוג אלימות זה מאופיין בהתנהגות חוזרת ונשנית לאורך זמן. אנחנו מחויבים בעצם להתייחס לנושא הזה בכל מקום שהוא קורה, כי בסופו של דבר אנחנו מקבלים לתוך המערכת את הילדים בבוקר עם כל המטען הרגשי שנובע בעצם מאותה בריונות ואותו שיימינג. יש עוד הרבה נערים ונערות שעוברים שיימינג, ואין למערכת החינוך או למערכת המשטרה את הכלים המתאימים בשביל להתמודד עם התופעה. הצעת חוק מגן דוד אדום של חבר הכנסת שולי מועלם רפאלי עברה בקריאה שנייה ושלישית. הצעת החוק קובעת גביית אגרה בעד פינוי חירום. הוצע שבמקרה של מצבו הרפואי של המטופל, כאשר לא ניתן היה לברר את שמו, מספר הזהות או קופת החולים שבה הוא מבוטח, תוכל מד"א לקבל פרטים אלה מבית החולים. הצעת חוק שתקל על מטופלים, שתקל על אזרחים, הצעת חוק שבעצם תבוא ותיתן את ההקלה של האזרחים בהתנהלות שלהם מול מד"א. המשבר עם החרדים סביב חוק הגיוס נמשך היום בעוז. הבוקר פרסם שר הביטחון פוסט, וכך הוא כותב: בעניין גיוס החרדים, עמדת ישראל ביתנו ברורה ושקופה. אנו נתמוך אך ורק בחקיקה שיגבש הצוות המקצועי שהוקם במשרד הביטחון. ישראל ביתנו מוכנה להתפשר ולהתגמש בנושאים רבים, חוץ מנושא אחד, ביטחון מדינת ישראל. לכן, כל ניסיון להביא הצעה פוליטית בנושא טעון זה, תיתקל בהתנגדות נחרצת של כל חברותינו וחברינו בממשלה ובכנסת.
אנחנו באים עם העמדה הברורה שלנו, שהייתה עמדה ברורה מתחילת הדרך, היא כרגע העמדה שלנו, והיא גם תהיה העמדה שלנו בהמשך הדרך. אנחנו נתנגד לחוק הגיוס, ואני קורא לכל החברים... גם במחיר ללכת לבחירות? אנחנו בכל מחיר בהקשר הזה... החרדים מעוניינים להעביר את חוק הגיוס כבר מחר בקריאה טרומית, וחבר הכנסת משה גפני פתח את ועדת הכספים עם הצהרה משלו. אני לא אצביע יותר על החוקים ההזויים שאתם מביאים. אני הצבעתי עד עכשיו, הייתי חלק מהעניין. כל אחד היה לו... אל תעזור לי. אתם תביאו את החוק על המואזין, אנחנו נצביע נגד. אז אנחנו עד היום, בניגוד לעמדתנו, הלכנו עם החוקים האלה בגלל שהבנו שאנחנו חלק מקואליציה. גפני לא אמר שלא יתמוך בתקציב, את מירב האש הפנה אל חוק המואזין. אולי מסר לחברי הכנסת הערבים שידיעו עצמם מהמליאה ולא יצביעו נגד החוק. כדי ליצור רוב גם בלי ישראל ביתנו, מי שלא אהב את זה היה יוזם החוק, חבר הכנסת מוטי יוגב. אמר אנחנו נתנגד לחוק הגיוס. רבותיי, 100% אין בעיה, הכל בסדר. אין פטור מגיוס, זה מצווה להתגייס. ומי שנגד גיוס הצבא, הוא מסכן... אתה מפריע אבל באמצע הדיון. הוא מסכן לימודים. מי שולח את רעיונות בבוקר ואומר שחוק המואזין הוא עשוי, יקבל את זה. וככל שנקף היום, גפני הקשיח את הטון, איים בפירוק הקואליציה סביב החוק הזה, אך לא נקף במועד, מה שמשאיר את האופציה לכנס הקיץ, אך כן הכריז על ביטול דיוני התקציב בשבוע הבא בוועדה. אין ישיבה. כך. שבת דוחה ישיבה. לא שבת. יום ראשון. חושב בנוצרים. לא נוצרים. גויים. היהודים ש... לא חשוב. היהודים שיהיו גויים. למה אין ישיבה? אין ישיבה, בגלל שלא רוצה לעשות ישיבה, לא רוצה לעשות ישיבה. אני מוחק. הבעיה של חברי הכנסת החרדים אינה רק ליברמן, גם כולנו אמרה שהיא תומכת בעמדתו. הנה הקלטות שהגיעו מדיון אותו ניהלו אתמול חברי הכנסת החרדים באחת הוועדות, כשהמצלמה ממשיכה לפעול ולצלם בלי ידיעתם, שם נראה שהכעס מופנה אל השר יריב לוין. אם אין לך גם תיאום אצל מהליכוד, אז מה זה יפול ועדת שרים? לא בגלל זה, הם עושים תמונה נגדו. אה, זה משנה, מה זה... אני לבין שלך דרך, אומר, אתם השתגעתם? אמרתי לה, אמרת לו שאם כאלה חברים לא צריך שמים. מאותן הקלטות ניתן ללמוד גם למה דווקא עכשיו מנסים החרדים ליצור משבר סביב החוק, כשתשומת הלב הציבורית מופנית בכלל אל עניינים אחרים. צריך להודיע שאנחנו לא עומדים את התקציב. אם להעביר זאת הכל להעביר, אתה לא יכול לעשות כזה להיות נחתה ושידברו על זה. השבוע, זה השבוע שהכי פחות ידברו על הדברים האלה. יש עכשיו 4,500. אתה צודק, ועם השופטת ועם התביעה קיבלו פליק טוב, אה? פליק טוב. מבחינת החרדים, אם אין פתרון עכשיו לחוק הגיוס, לא ישתנה כלום גם לאחר הפגרה. אני יודע באיזה מצב תהיה אז הקואליציה. שאר הסיעות לא מוכנות להיגרר להרפתקה פרלמנטרית מפוקפקת סביב חוק הגיוס, כפי שראינו בחוק המרכולים כשליברמן הוציא את עצמו מהמשוואה, ובכל זאת, כולם גם משדרים רצון יותר מכל להישאר יחד על כיסאות אור הצבי. ועדת הכספים קיימה דיון על תקציב משרד החינוך בהשתתפות שר החינוך חבר הכנסת נפתלי בנט. השר הדגיש כי הוא רוצה להעביר למשרד החינוך את החינוך לילדים מגילאי לידה עד גיל 3, דבר שלא הצליח לבצע במהלך הקדנציה הנוכחית. לא הצלחנו להעביר את גיל לידה עד גיל 3 למערכת החינוך, שם זה צריך להיות. אני אומר בצורה, אני השר היחיד נדמה לי בתולדות המדינה כנראה שהיה שר עבודה או שר כלכלה ומיד אחר כך שר חינוך, אז אני השופט הכי טוב בעניין הזה. ראיתי, והיום מבפנוכו אני יכול להכריע בצורה חד משמעית שהמעונות צריכים לעבור לאחריות משרד החינוך, לא כי אני רוצה אימפריה יותר גדולה, זה לא מעניין, להפך זה רק כאב ראש, אלא כי באמת משרד החינוך יודע לחנך. ועדת החינוך של הכנסת התכנסה הבוקר לדון בהפעלת בתי ספר של החגים בפריפריה במהלך חופשת הפסח. יושב ראש הוועדה, חבר הכנסת יעקב מרגי, ציין את הקשיים מצד משרד החינוך ומצד הרשויות המקומיות כדי להסדיר את הנושא. בית הספר של החופש הגדול של הקיץ זה היה סיפור הצלחה. את בית הספר של החגים של חנוכה פספסנו כי התקצוב לא היה. אז אנחנו באים ליישם בפסח והבעיה, ואף אחד לא חשב.
כי החמישה ימים, בית הספר לא מתקיים בחג הפסח. מתקיים בחמישה ימים שלפני החג. ואותם חמישה ימים, מה לעשות, מאחר והמורים וכוחות ההוראה גם הם לא באים מהחלל החיצון, באים מהחברה הישראלית, מהווה הישראלית. גם הם זקוקים לאותם חמישה ימים. לפחות היהודים שבאים להכנה לקראת ניקיונות והכנות לחגים. וראשי רשויות מתקשים לגייס את הכוחות ההוראה או ההדרכה, נקרא לזה, לטובת בית הספר של החגים. ועדת הכספים עסקה בתקציב משרד הפנים בהשתתפות שר הפנים אריה דרי, שפירט כיצד מחולק תקציב משרד הפנים בין הרשויות המקומיות, חלוקה שנועדה לצמצם פערים בין הפריפריה לשאר הרשויות המקומיות. כל תקציב המשרד מתחלק ל-35% מאוכלוסיית מדינת ישראל. 65% מאוכלוסיית מדינת ישראל לא מקבלים אגורה מתקציב משרד הפנים, אוקיי? כי זה התקציב לפי דעתי הכי צודק, הכי שוויוני והכי מצמצם פערים שיכול להיות. וזה למעשה הרשויות החלשות מהמגזרים, מגזרי המיעוטים, מהחרדים, הפריפריה, עיירות הפיתוח, אלה הרשויות שאנחנו מטפלים בהן, ועל זה אנחנו שמים את כל כובד המשקל. מליאת הכנסת ציינה היום את היום לזכויות החולה. חבר הכנסת איציק שמולי גינה את יושב ראש ההסתדרות הרפואית ושיבח את עבודתן של האחיות. ראוי לגנות את הדברים של יושב ראש ההסתדרות הרפואית, שאני מאוד מעריך אותו, שיצא כנגד המקצועיות של האחיות במערכת הבריאות, וקבע שהעברת סמכויות מהרופאים לאחיות זה בגדר סיכון של המטופלים במערכת הבריאות. זו אמירה שערויתית, זו אמירה שערויתית שחייבים לגנות אותה בכל תוקף. אף אחד לא נשאר אדיש היום בוועדה לביקורת המדינה לנוכח הבחורה הזו, עירד, שצמררה את הנוכחים עם עדותה הקשה. עירד היא הבחורה שהדהימה מדינה שלמה כאשר הלכה ברחוב עם שלט ובו כתבה אלון קסטיאל אנס אותי. זאת אישה מבחינתי זה לסחוב משקעים וצלקות של ההתעללות המינית שעברתי בגיל 5. שלילת אישה זה לחיות עם הזיכרונות והסיוטים מהאונס הברוטלי והאכזרי שעברתי בבגרותי. שלילת אישה זה להיות מוטרדת באובססיביות, משיחות חסומות יומיומיות, ולחיות חודשיים בסיוט מתמשך עד שהמשטרה מעולה בטובה לעשות פעולה שיכולה לקחת להם יומיים. המלחמה שלנו, היא והיא לבדה, זו שמבטיחה את עתידם וביטחונן של ילדות וילדי המחר. שלא יהיה כמו העבר וההווה שלנו. זאת שליחות, זאת זכות וזו חובה. תודה. עירד היא רק אחת מהלוחמות שהגיעו היום לדיון החגיגי בוועדה לביקורת המדינה. דיון שמציין 20 שנה לחקיקת החוק למניעת הטרדה מינית. כן, 20 שנה עברו מאז ישבה יעל דיין עם חברותיה פורצות הדרך על המדוכה. במערכת המשפטית כבר התחילה פמיניזציה בפרקליטות וזה. והייתה יהודית קארפ, והייתה עדנה ארבל אז. לפני שהיא הייתה שופטת, הייתה דורית בייניש, הייתה טליה נדמה לי בראשית, נאוה בנו, היו קבוצה של נשים שישבו איתנו, כשאני אומרת ישבו איתנו בכל ישיבת ועדה, והייתי מאוד נוקשה בוועדות, בכינוס הוועדות. אנחנו רואים היסטוריה בהתגלמותה, וזה מרתק ללמוד את 20 השנה הללו, מכיוון שהשינוי בנורמה הוא שינוי דרמטי, ומתי מעט בהיסטוריה האנושית יכולים לייצר נורמה חדשה. ונוצרה פה נורמה חדשה בוואקום שחיכה והמתין עשרות בשנים, אולי אלפי שנים, ביחסים בין גברים לנשים. הוועדה ביקשה לשמוע על הטמעת החוק ואכיפתו, על הישגים, על יעדים חדשים. והרי הגל האחרון שפרץ עם קמפיין המיטו פתח עם עוד תיבת פנדורה שרק המחישה לנו עד כמה עוד ארוכה הדרך. גם אתן צריך להגיד חטפתן ואתן חוטפות לא מעט. העובדה שאתן עיתונאיות חזקות לא מפריעה לציבור מוסת ואלים לתקוף. כן, שלא לדבר על תביעות ההשתקה וכיוצא בזה, אבל זה התהליך הכי גרוע.
החוק הוא חוק מדהים ונפלא, וחוק ניצול המרות הוא עוד יותר מדהים ונפלא, אבל הוא לא ממש מיושם, ואנשים לא ממש מכירים אותו ויודעים. אין מקום שאני לא מגיעה אליו ושואלים אותי, מה זה חוק ההטרדות? רק אתמול דיברתי עם אישה שלפני למעלה מעשור הוטרדה במקום העבודה, שאני מדחיקה עד שהכל פרץ, עכשיו, לאחרונה. והיא מתקשרת אליי ומספרת על כך שהיא לא מסוגלת לחזור כעת לעבוד, על כך שהיא סובלת מפוסט-טראומה וממצב בריאותי פיזי מדורדר ביותר, על כך שהיא ובעלה שוקלים להתגרש כי ההטרדה פירקה לה את החיים. אז נכון, נוצרה פה נורמה חדשה במשך 20 שנה, וחל שינוי עצום מאז חקיקת החוק. אבל כשרואים את הבחורה הזו, שאומנם בחרה להפסיק להגדיר את עצמה כקורבן ולהתחיל להיות לוחמת, מבינים שאנו חיים בעולם שבו נשים עדיין נאבקות על מקומן. מליאת הכנסת אישרה היום בקריאה טרומית את הצעת חוק הבטחת קשר בין ילדים להוריהם של חברת הכנסת רויטל סוויד, בה מוצע לקבוע הליך ייעודי שבו יעשה שימוש בכלים טיפוליים על מנת לאפשר הבטחת קשר בין הורים לילדיהם לאחר פירוד או גירושים במקרים בהם יש סירוב לקשר. עוד הצעת חוק של חברת הכנסת סוויד שאושרה בקריאה טרומית מציעה כי בית הדין הרבני יהיה רשאי להורות על הוצאת צו לפרסום ברבים של שמו ותמונתו של מי שניתן נגדו פסק דין לחיוב או כפיית גט. המידע יפורסם באתר אינטרנט יהודי על מנת להפעיל לחץ ציבורי על סרבני הגט. מסורבות הגט ומסורבי הגט הם אנשים שהם מתנהלים כחיים מתים. הם לא יכולים להינשא, הם לא יכולות להביא ילדים. נשים שהן מסורבות גט בגיל צעיר גם לא תזכנה להקים משפחה. הצעת החוק הזו באה להקל עליהם ולו במעט. היא באה ליצור מרשם של סרבני גט. ועדת השקיפות דנה במימון פרסום של משרדים ממשלתיים מכספי הציבור. הוועדה התמקדה במשרד לביטחון הפנים בראשות השר גלעד ארדן שנכח בדיון. אם עליזה לוי מפרסמת משהו בפייסבוק, היא מפרסמת, זה העמוד שלה, זה הסטטוס שלה, רואים שזה הגיע ממנה. לעומת זאת, בערוץ תקשורת זה נראה כמו כתבה עיתונאית. זאת אומרת, אם היא נוסעת להופיע בראיון, אז גם הדלק שהחבר כנסת ישלם אותו. בוא נלך עם זה עד הסוף. אני בעד שחברי כנסת... למה אזרחי המדינה ימלאו לו את הטנק דלק שהוא נוסע להתראה? משווה ומעלה. אני בעד שחברי הכנסת והשרים יסעו באוטובוס. ועדת הפנים והגנת הסביבה דנה היום בהכנה לקריאה ראשונה של הצעת חוק לביטול תושבות קבע. החוק מאפשר שלילת תושבות במקרים בהם השר המאגר פרטים כוזבים בשל סיכון לשלום הציבור או בשל הפרת אמונים למדינת ישראל. הבעיה היא שבגץ פסל את החלטותיהם של 15 פנים, משלל מפלגות אגב, לשלול את תושבות הקבע של אנשי חמאס מורשעים, אנשי חמאס שישבו בכלא גם על היותם אנשי חמאס, שהם חברים בפרלמנט של הרשות הפלסטינית. ומה המשמעות של תושבות הקבע הזו? המשמעות היא בעיקר זכאות לקצבאות. קצבאות נכות, קצבאות ילדים, קצבאות אבטלה וזכויות סוציאליות על חשבון משלם המיסים הישראלים. אם העניין היה העניין של קצבאות, הייתי מתדיין איתך. זה לא העניין, זה מעבר לכך. וצריך לומר את הקצבייתם, שמדובר בחוק שבא לייהד, לבצר עוד יותר את היהוד בירושלים ולגרום לגירושם של אלה. וועדת החינוך, התרבות והספורט התכנסה הבוקר על מנת לדון במצוקת התקנים לפסיכולוגים חינוכיים בבתי הספר. פסיכולוגים חינוכיים שהגיעו לוועדה קראו לחברי הכנסת לסייע להם לשפר את תנאי השכר שלהם והסבירו על חשיבות תפקידם במערך החינוכי. אם יש לנו מחסור בפסיכולוגים לדברים הבסיסיים, מי יעשה את כל מה שאנחנו מבקשים בתוספת? כי המשמעות הפשוטה של זה, אדוני היושב ראש, היא שאין לנו באמת מענה של פסיכולוגים לילדים ולכל מה שאנחנו צריכים שם בתוך מערכת החינוך. זה מה שעשתה הכנסת השבוע, נהיה כאן שוב גם בשבוע הבא עם עוד חקיקה ועבודה פרלמנטרית במשכן. להתראות.